מרפאת המומחים בהנהלתה של דוקטור רחל הנר הוקמה בשנת 1994 וממשיכה כל העת להתפתח ולהוביל מגמה של מקצועיות חסרת פשרות, מצוינות, חדשנות, אמינות ושקיפות. החזון של דוקטור הנר, מומחית למחלות חניכיים מזה כ-20 שנה, הוא לקיים מרפאה ייחודית שהיא בית לכל המטופלים, ובעיקר לאלו שעבורם שימור שיניים ושתלים הינו בסיכון גבוה עקב נטייה למחלת חניכיים. הניסיון עתיר השנים של דוקטור הנר בשיתוף מומחים בתחומים נוספים ברפואת שיניים מאפשרים התייחסות וראייה כוללנית של הצרכים הדנטליים והאסתטיים הייחודיים של כל מטופל. המרפאה מציעה מנעד רחב של טיפולים בתחומים שונים. בתחום מחלות החניכיים מבוצעים טיפולי חניכיים ראשוניים וניתוחי חניכיים מגוונים לצד תחזוקה שוטפת של החניכיים על ידי צוות שינניות ייעודי. בתחום השתלות השיניים מבוצעות התקנות שתלים דנטליים גם במצבים מתקדמים של אובדן עצם, כולל ניתוחים ייעודיים לשימור והגדלת נפח העצם במגוון טכניקות. בתחום כירורגיית הפה והלסת מבוצעים עקירות שיניים, טיפול בנגעים שפירים בלסתות וכירורגיה טרום שיקומית. בתחום שיקום הפה מבוצעים כל הטיפולים המשמרים והמשקמים החל בסתימות וכלה בגשרים נרחבים ותותבות. על מנת להקל על המטופל ועל תהליך הטיפול ולאלו הסובלים מחרדה דנטלית, ניתן לקבל טיפול בשינה מבוקרת שנעשית על ידי רופא מומחה בהרדמה שבמידת הצורך נותן טיפול תומך בכאב גם לאחר הניתוח. בנוסף לטיפולי השיניים והחניכיים, נעשים במרפאה טיפולי אסתטיקה ועיצוב של הפנים באמצעות הזרקות בוטוקס ומילוי קמטים ונפחים. המרפאה כוללת צוות מומחים בפריודונטיה, כירורגיית פה ולסת, הרדמה, שיקום הפה ואסתטיקה של הפנים מהמובילים בתחומם. צוות המרפאה נותן שירות ייחודי של ייעוץ מומחים משולב למטופלים הנזקקים לתוכניות טיפול נרחבות. את צוות הרופאים והשינניות מובילה מנהלת המרפאה דוקטור רחל הנר, מומחית לפריודונטיה, בעלת ידע וניסיון רב בתחום רפואת החניכיים והשתלות שיניים, מרצה מבוקשת בתחומה בארץ ובעולם. אני עוסקת בתחום מחלות החניכיים והשתלים כבר כ-25 שנה, ואני יכולה לומר שעדיין אני מלאת סקרנות, מרגישה מאותגרת ומרגישה שנפל בחלקי כבוד גדול לטפל במתרפאים שבחרו בי כרופאה שלהם. המרפאה מנוהלת באדיבות וברמת שירות גבוהה ביותר. הצוות הניהולי מקפיד לשמור על קשר אישי עם הלקוחות שפוקדים את המרפאה באופן קבוע במשך שנים. החיוך שלכם הוא ללא ספק ההצלחה שלנו. שומרים על חניכיים ושיניים בריאות במרפאת המומחים של דוקטור רחל הנר בכפר סבא.